מה זה? מאיפה באים כל המים האלה? מה קרה למכונה? מה זה? מה קורה פה? כל המים נשפכים לי על הרצפה. למה זה קורה לי? למה זה קורה לי? יש לי מיליון דברים לעשות היום. אני לא מאמינה. אלוהים, תעזור לי. אל תדאגי גברתי, הגעת למקום הנכון. תגיעו מהר, אני טובה. אנחנו כבר בדרך. זה מוכן, גבירתי. רגע, רגע. מה? כל כך מהר? יום טוב לך, גבירתי. שמחתי לעזור. טוב שיש שירות מזור.